כאשר החלטנו בבית הספר לתקשורת במסלול האקדמי עמיחי המינהל לייסד סדרה של מפגשים עם בכירי תעשיית התקשורת הישראלית, לא היה לנו ספק מי צריך לפתוח אותה. הניסיון להקיף את קורות החיים של שני האורחים שלנו הוא ניסיון שעתיד להיכשל. אין דרך לעשות צדק עם רוחב היריעה של עשייתם. האורח הראשון שלנו נולד ב-24 בספטמבר 1939 בכפר סבא. בתחילת שנות ה-60 של המאה ה-20 למד קולנוע וטלוויזיה ב-UCLA, ועוד במהלך לימודיו לתואר השני התבקש לשוב לישראל ולסייע בהקמתה של הטלוויזיה הישראלית. במסגרת זו הוא היה בין היתר העורך הראשי של תוכנית החדשות מבט, ולאחר מכן הפיק את תוכנית הטלוויזיה הסאטירית ניקוי ראש, עליה הוא זכה ב-1976 בפרס ישראל לאומנות הרדיו, הטלוויזיה והקולנוע. הוא ערך סרטים דוקומנטריים וכתבות טלוויזיה רבות שחלקן הפכו לקלאסיקה של ממש. ב-1976 הוא מונה למנהל מחלקת התוכניות של הטלוויזיה הישראלית. במהלך שנות ה-80 ביים תוכניות בידור שהידועה שבהן הייתה התוכנית התשיעית של להקת הגשש החיוור בעבור חוקן דולרים. בשנת 1993 מונה למנכ"ל רשות השידור. כיום, בגיל 75, הוא ממשיך להתרוצץ ברחבי העולם ולהפיק סרטי טבע מבריקים. הוא קיבל פרס מפעל חיים והוא חתן פרס האקדמיה לטלוויזיה. בשנים האחרונות הוא מגיש את אחת התוכניות המזוהות עם ערוץ 10, יחד עם האורח השני שלנו, השותף שלו לתעשייה. שותף זה נולד בסך הכל שנה אחת אחריו, באוגוסט 1940. הוא החל את מסלול עבודתו המקצועית כשדרן רדיו בכל ישראל, והיה שליח רשות השידור בפריז. בתחילת שנות ה-70 החל להגיש תוכניות אירוח בטלוויזיה הישראלית. הוא הנחה את תוכנית הילדים המיתולוגית מסיבת גן, עבר לערוץ 2 עם הקמתו ויצר סדרות תעודה שעסקו בחברה הישראלית. ב-2002 הוא הנחה את תוכנית הטלוויזיה 5.5 בערוץ הילדים, בה הוא הסביר מאורעות אקטואליים די מורכבים בסגנון שמותאם לילדים. הוא היה חבר מערכת העיתון ידיעות אחרונות, ובשנת 2009 שודרה סדרה תיעודית בהנחייתו לונדון, פינת בן יהודה, שעוסקת בשפה העברית. הוא חתן פרס סוקולוב בתקשורת אלקטרונית וחתן פרס למפעל חיים מטעם אגודת העיתונאים. כאמור, שני האורחים שלנו מגישים את אחת התוכניות האקטואליה האהובות ביותר בישראל. חברי המערכת שלהם קוראים להם הזקנים, אבל הם אנשי התקשורת הכי צעירים שאני מכיר. הפינצטה, שמחה וגאה להזמין, שניים מענקי התקשורת הישראלית, ירון לונדון ומוטי קירשנבאום. שלום לכם. שלום, שלום. תראו, המטרה הראשונה של מפגשי הפינצטה היא להסתייע באורחים שלנו. תקשיב. אוקיי. עד עכשיו זה היה מצוין. אוקיי. כל מה שיבוא אחרי זה זה אנטי קליימקס. כלכל, אוקיי. אני אנסה בכל זאת לעמוד. אוקיי. המטרה שלנו זה לנסות ולהשתמש בניסיון שלכם כדי לקבל איזושהי סוג של פרספקטיבה על מה שהיה פה. כשאנחנו מדברים על פרספקטיבה, אנחנו בדרך כלל מדברים על מה היה פה בתעשייה שלכם לפני 10 או 15 שנה. אבל אתם הייתם פה בתקופה שבני אדם עוד צעדו ממוטות. ולכן אני רוצה להחזיר אתכם חזרה לשנות ה-60. תגיד, מוטי, איך זה היה פה כשלא היה פה כלום בטלוויזיה? א', באמת לא היה כלום. אחרי מלחמת ששת הימים, החליטו בכל זאת, הממשלה החליטה להקים תחנת טלוויזיה בישראל. לפני זה הייתה התנגדות רצינית לזה, בעיקר מצד בן גוריון, שטען שאם תהיה טלוויזיה אנשים לא יקראו ספרים. ואחרי מלחמת ששת הימים, כיוון שהטלוויזיה הירדנית, ירדן התחילה לשדר טלוויזיה, אז הייתה עילה כביכול להתמודד מול התעמולה הירדנית, ואז הטלוויזיה הישראלית קיבלה הכשר, הזמינו 150 איש כמחציתם מהרדיו, הזמינו כמה עשרות כמוני שלמדו בחול טלוויזיה וקולנוע, ועוד עיתונאים מהעיתונות הכתובה, ועם ה-150 איש האלה, עם הגרעין הראשון הזה,
התחילה טלוויזיה הראשונה בישראל, ערוץ אחד, בשחור לבן כמובן, הכל היה אז בשחור לבן, הכל צולם בפילים, טכנולוגיית הוידאו עוד לא הייתה, לא היה סרטי וידאו ולא כל הדברים האלה לא היו, לא היה מחשב, לא היה סלולרי, לא היה, כל הדברים האלה לא היו, וככה התחלנו לשדר במאי 1968, והתחלנו לשדר, בעצם התגלחנו על עיני הצופה, כי אין תקלה שאפשר לעלות על הדעת שלא עשינו אותה. נפלו קוליסות באולפן על אורחים, הסרטים יצאו מסינכרוניזציה, אז היינו מצלמים לחוד פילים, לחוד סאונד, מקליטים סאונד, זה היה רץ בשני סרטים. תמיד היה בעיה עם כמה פריימים, ואז הסינכרוניזציה לא הייתה עובדת. היו תקלות שאי אפשר לתאר, וכשהתחיל הוידאו, אנחנו התחנה הראשונה בעולם שהצליחה להוציא וידאו מסינכרוניזציה. מסוני שלחו אנשים לבדוק איך עושים את זה. אז זו הייתה התחלה, זו הייתה התחלה כמו כל דבר בארץ שהתחילו אותו. מין חלוציות כזו עם שאיפה מקצועית אדירה, עם יומרה מקצועית אדירה, שלא התממשה כמובן בשנים הראשונות, אבל לאט לאט ראית שזה כן תופס מומנטום ומשתכלל, ובעיקר כשנגמר המונופול לאחר 25 שנות טלוויזיה מונופוליסטית, נגמר המונופול ונפתחה הזירה הרב ערוצית, אז המוצרים כמובן התחילו להשתבח הרבה יותר, אני מדבר גם מהבחינה הטכנולוגית בעיקר, כי צריך להבין שלא רק אצלנו, אלא גם בארצות הברית, גם באנגליה, הטלוויזיה, ההתקדמות הטכנולוגית שלה, תמיד הייתה הרבה יותר גדולה מההתקדמות היותר מרשימה, מההתקדמות בתכנים שלה. כי כשהתחילה הטלוויזיה אחרי מלחמת העולם השנייה, ב-45, היא התחילה בעצם, לקחה את כל דפוסי השידור של הרדיו והמצאה אותם. אז קודם כל היא המצאה את הסלוטים של הזמן. זאת אומרת, תוכנית של חצי שעה, תוכנית של שעה, תוכנית של שעה וחצי, וסרט של שעתיים. את כל הדברים בעצם, רעיונות ארוכים עם אנשים כמו שיש ברדיו, את התסקיטים הפכו למעין דרמה טלוויזיונית בהתחלה, אבל את הכל בעצם לקחו מהרדיו והפכו אותו לטלוויזיה. והתכנים האלה, כשאתם מסתכלים עליהם היום, אז נכון שיש ז'אנר ריאליטי, ויש ז'אנר כזה, ויש ז'אנר, היה ז'אנר של קנדיד קאמרה, של מצלמה נסתרת, שהוא באמת, הוא מקורו בטלוויזיה, אי אפשר לעשות מצלמה נסתרת בשום מידיום אחר, אלא הקולנוע אולי. אבל בסופו של דבר, כשאתה רואה את הדברים, ולהעביר שידורים חיים של משחקי ספורט, וכל הדברים האלה, בתכנים, אין התקדמות שזהה להתקדמות שיש בטכנולוגיות של השידור, שהפכו להיות דיגיטליות, התחיל, עד שהגענו לאנלוגי, זה גם היה סיפור, ואז לעבור לדיגיטלי, ולעבור, והציוד הזה הרי בעוד שנתיים כבר יהיה פה משהו אחר, וכל המדיה משתנה, משום שבעוד כמה שנים אתם תראו את כל הטלוויזיה דרך המחשב, אתם תהיו עורכי התוכן של עצמכם. כן, נגיע לעתיד ממש עוד רגע. אתה כבר קופצי לעתיד, אני עוד בנוסטלגיה. היו לך תוכניות טלוויזיה רבות מהם, זה שנות ה-80 בעיקר. אתה רוצה להתחיל בטלוויזיה? כן, אתה התחלת ברדיו בכלל. אני התחלתי ברדיו. התחלתי לעבוד בכל ישראל ב-1960. אני אתן לכם דוגמה לזיקה שבין תוכן לטכנולוגיה. היטיב מוטי לומר שהטכנולוגיה מקדימה את שינוי התכנים, את שינוי הקונספטים. כשהגעתי לאולפן, בפינתו עמדה מכונה מוזרה שנקראה Wire Recorder. זו הייתה מכונת הקלטה שהקליטה על גבי סרט טייל. טייל? טייל, טייל. מכונת הקלטה הומצאה בגרמניה בסוף שנות ה-20. ובשנות 40 נכנסה לשימוש יותר שכיח. כשאני הגעתי, המכונה הזאת הייתה יצור מוזיאלי, אבל עדיין עמדה באולפן.
ההקלטות היו על סרט, ייתכן מאוד שאתם זוכרים את זה עדיין, סרט גדול מאוד, ואני חושב ברוחב אינץ' של פס מגנטי, שאותו היו חותכים באמצעות שקית גילוח, על גבי פס מתכת שבו נחרץ חריץ. הטכנאי היה לוקח את הפס, שם אותו, מקשיב ומדביק לפלסטר. עכשיו, מכונת ההקלטה הניידת נכנסה לפעולה בערך באותה תקופה. עד אז לא היה צורך רב בה, מפני שהרדיו היה, הרדיו הממלכתי, הרשת היחידה שהייתה, היה מין מנזר של הלשון העברית, או של, שממנו, איזה מגדלור, שממנו שידרו תרבות ואתוס לעם. לא היו טלפונים. אני חושב שבשנות ה-70 היה מכשיר טלפון אחד ל-17 איש. טלפון קווי. כלומר, הקשר שבין האולפן לבין הנעשה בחוץ היה מקרי לגמרי. מקרי לגמרי. מקרי לגמרי. לא יכולת לנהל שיחות חופשיות עם אנשים. זה אפשר לשלטון או לסמכות לומר מה שהיא רוצה בלי משוב. אנחנו דיברנו ברש, בחית, בעין, כל ישראל מירושלים, השעה 1:30, והרי החדשות מפי משה חובב, ועיקרן תחילה, כך דיברו, כן, ראש הממשלה אמר, שר האוצר אמר, לא היה צורך, כי אנחנו משם שידרנו, לא קיבלנו דבר, לא היה משוב. אז גם לא היה צורך בהקלטות. כאשר הגיעה מכונת הקלטה הניידת, העניין שונה לחלוטין. מפני שפתאום הגיעו הקולות האמיתיים. גיליתם את העם. גילינו את העם במידה מסוימת. זה שינה לחלוטין את התוכן של הטלוויזיה. פתאום יש עם. וכשהתרבו הטלפונים, והרבה יותר מאוחר גם הטלפונים הניידים, לפתע אפשר היה לשוחח עם כל אחד בכל מקום. אתן לכם דוגמה. כשהייתי כתב הרדיו והטלוויזיה בפריס, מ-68 ואילך, כדי להבוא, כשהייתי עורך עוד קודם לכן, אם היינו רוצים לשוחח עם כתבנו בגרמניה שלמה אהרונסון, היינו צריכים להזמין קו בעל איכות מסוימת מהדואר לפחות 12 שעות לפני השיחה, 12 שעות לפני השיחה, ואז לשוחח עם כתבנו. כאשר אני הייתי בפריס וצילמתי בפילם, כדי להעביר את החומר לארץ, הייתי צריך לנסוע לשדה התעופה, לתפוס טייס ישראלי או נוסע ישראלי, למסור לו את החומר, לצלצל לישראל, להודיע, הטיסה תנחת בשעה זו וזו, ואז לקחו את החומר, העבירו אותו לאולפני גבע, ששם הייתה מעבדת הפיתוח היחידה בארץ, ומשם בשליחות על אופנוע לירושלים, כדי שמוטי קירשנבאום, עורך החדשות הראשי באותו זמן, אחת הדוגמאות הטובות, מוטי יספר עליה, זה שהשיגור הנחיתה הראשונה לירח, נחתה אצלנו 24 שעות אחרי הנחיתה. לא, זה היה הישג. זה היה הישג. זה היה הישג, כיוון, לא היה לוויין, לנו לא היה לוויין. עכשיו... זה ירד, סליחה רגע, זה ירד בפריז. כן. שם הורידו את זה בלוויין. ואני שלחתי את זה לארץ. בבוקר. בבוקר. ואני שלחתי את זה לארץ כי... שלחים את זה בטייפ. פשוט טייפ של פילים. אוקיי. לא וידאו, טייפ של פילים של הנחיתה. אני שלחתי שני אופנוענים בלוד, למקרה שאחד יחליק ויקרה לו משהו, שני אופנוענים שיביאו מהר, יטיסו את החומר הזה של הנחיתה של ארמסטרונג על הירח, שיביאו את החומר ישר לחדשות, לטלוויזיה, ואנחנו שידרנו אז עם הערבית. זאת אומרת, היינו מערכת כאילו משותפת, והערבית שידרו לפנינו, אז הם ידעו שאנחנו מחכים לחומר הזה, אז העורך של הערבית כל הזמן נדנד לי, הגיע כבר, הגיע כבר, הגיע כבר. התעצבנתי עליו, ירדתי לסרטייה, הוצאתי חומר שרואים שני המודעים, כאלה, אתה יודע, עם הדבר הגדול, עם המסכה הגדולה, עם בלונים שיוצאים וכל זה, כתבתי על זה מון לנדינג, וכשהוא נכנס, הוא אמר, הגיע, הגיע, אמרתי לו, הגיע, אבל אתה לא חותך את זה, אתה כמו שזה, משדר וזהו. הוא לקח את זה, הם כולם רצו, ראו את הבלונים, ישר מנהל המחלקה אמר שם, זה תנאי לחץ וטמפרטורה, וכל זה, הכל היה בסדר, רק מה? אני לא ראיתי את זה עד הסוף. בסוף עוברים את המסך שני דגים כאלה גדולים,
זה דפק את העסק. מעולה. זה ככה מושגים בבסיסיים, וכמובן שכל זה משפיע מיד על תוכן. אבל צריך, אני חייב לומר משהו לזכותו של ירון. וזה, המעבר הזה מרדיו לטלוויזיה בישראל, תרם גם המון לרדיו. המון. משום שבאותה שנה, כשהיו ההכנות כבר לטלוויזיה, ברדיו היה חגי פינסקר עם מערכת חדשות, שהייתה רעבה לעשות רדיו דינמי שונה לחלוטין, מכל מה שהיה בשנים לפני זה. קודם כל עם כתבות. כתבות של חדשות, עם פרובוקציות, עם הכל. זה רדיו שהתחיל מזה שהוא דברר את ראש הממשלה, את משרד ראש הממשלה עם טדי קולק, שבודק בדיוק מה משדרים. וירון היה המגיש הראשון של התוכנית שנקראה היום הזה, עד היום היא רצה. היום כבר כמובן יש הרבה מתחרים, אז היא נבלעת. אבל היום הזה היה התחרות רצינית ביותר למבט לחדשות כשהתחלנו לשדר. אני רוצה קצת להתקרב לתקופתנו אנו. אתם הגעתם לערוץ 10 מיד עם הקמתו? זה היה... כן. איך נראתה... אני עכשיו מעביר אתכם 30 שנה קדימה. איך שם להקים מערכת חדשות חדשה? אנחנו לא היינו מעורבים בהקמת מערכת החדשות של הערוץ הזה. הנסיבות היו כאלה. מוטי עמד בראש אחת מקבוצות המשקיעים. שהצליחה לזכות במחצית הזיכיון לערוץ 10. אני הייתי אז בערוץ 2, והרגשתי שאני מקבל שכר גבוה מדי תמורת עבודה פחותת ערך. ואני נוהג לפרוש לפני שמפרישים אותי. אבל באותו זמן הגיעה הצעה שיעבור לערוץ 10, והציעו לי לערוך תוכנית קדם חדשות, משופעת בכתבות שטח ובפרשנויות, בתקציב עצום. היה כסף, וגם זה התבטא גם במנות שהביאו לעובדי המשמרות המאוחרות, מנות סושי, שהתחלפו די מהר בסנדוויץ'ים קרים עטופים בפלסטיק דביק. אבל אז הייתה הרגשה עצובה. היה סושי. כן, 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 סושי, וככה. ואז התברר כך שקבוצת המשקיעים שבראשה עמד מוטי נסוגה מהר מהשותפות. ידע מה היא עושה כנראה. ידע טוב מאוד היטב מה היא עושה. לזכותו של ערוץ 10, משפט אחד, לזכותו של ערוץ 10, הנפילה שלו הייתה כבר בשבוע הראשון. זאת אומרת, לא היה צריך לחכות הרבה לקריסה. בסוף השבוע הראשון אתה הבנת שמישהו הטיל פה ביצה גדולה. כן. ואז הקבוצה הזוכה, בראשותה של יונה פרנר, שהייתה על המנחיה, הייתה לקחה על עצמה לשדר 7 ימים בשבוע במקום 3.5. לא היו חומרים, אבל גם תקציב לא היה. עד מהרה התברר שאין תקציב להגשים את ההבטחה שנתנו לי, ואני פחות או יותר נותרתי בלי עבודה, בעוד שמוטי נותר עם חוזה שמן מאוד, המון כסף הוא קיבל, המון כסף. בתור בנקל לשהיה או לשמקבר, אבל יש לו חוזה וצריך שלם. וגם לי, חתמו איתי על חוזה, צריך שלם. ואז בחור נחמד אחד שהבאתי אותו מערוץ 2 איתי, אבי אלקלעי, שמע את מוטי ואותי משוחחים. בהכנות לקראת, אני ביקשתי ממוטי להצטרף אליי לאותה תוכנית גרנדיוזית, כדי שהוא ישדר מדי פעם כתבות כוכב, פעמיים בשבוע, נאמר, לאותה תוכנית שלעולם לא תוגשם. אז הוא היה איתנו בפוסדור, ומוטי ואני מכירים בערך ממלחמת קרים בערך, ויש לנו הרבה מאוד מן המשותף, ביוגרפיה דומה, חברות רבת שנים, שותפות אפילו פעם באיזה עסק תיאטרלי שעשינו, יורדים על השבוע, מוטי יזם פעם איזה ערב בידור כזה, או ערבי בידור סטיריים, שאני הייתי מנחה שם, ומוטי ביים וכתב ביחד עם קבוצה של שותפים, עם טוביה צפיר ורבקה מיכאלי, הייתה הצלחה, אפילו מוטי עשה מזה המון כסף. אז כך שיש לנו ביוגרפיה משותפת ארוכה, והוא שמע אותנו מקליטים זה את זה בפוסדור, מספרים בדיחות, למוטי יש הומור טוב, לי פחות. זה בגלל הכסף. כן, כשאתה מקבל הרבה כסף אתה שמח. ודאי, ודאי. הוא הרבה יותר עליז ממני במובן הזה.
הוא הרבה יותר רליז. והוא אמר, זאת תוכנית טלוויזיה. ובאין תוכנית טלוויזיה, בואו נציע את זה. מוטי, שהרוויח הרבה כסף, אמר, זה אלך. אני אמרתי, שני חתיארים. מדברים עוד תוכנית טוק שואו אחת, עוד מזמינים אנשים. אני ספקן. לי היה גם ניסיון רב יותר בתוכניות טוק שואו. למוטי היה ניסיון הרבה יותר גדול ממני מאחורי המצלמה. אז הוא הרגיש, אה, אני אופיע. אמרתי, מה זה אופיע? בחייך, שני חתיארים, מה לך? ואז בלי ברירה קיבלו את הרעיון הזה באופן זמני. עד שירווח, עד שיהיו תוכניות אמיתיות. אבל מעולם לא רווח, עד היום לא רווח. ולכן אנחנו מדשדשים 13 שנה ולא רווח. אז פחות או יותר זה סוד התוכנית. הבנתי. אוקיי. רק צריך לומר שחתיארים זה ככה קוראים לנו בטלוויזיה באל מנאר של החיזבאללה. זה נכון. הם קוראים לנו, כן. הם מדברים אותנו קטעים לפעמים עם צביקה יחזקאלי ואומרים החתיארים. החתיארים הם קוראים לנו. מה אתה אומר? כן. אוקיי. אנחנו מצלמים את התוכנית הזאת בנובמבר 2014. ערוץ 10 מתהפכת מעל ראשו חרב. כמו שאמרתם, מתהפכת על ראשו מאז השבוע הראשון. אבל אתם תהיו פה ב-2020, שלא לדבר על ינואר 2015. מה אתם צופים לערוץ שלכם? תשמע, א', צריך לומר דבר אחד. הערוץ הזה, יש לו כישלונות בתחומים מסוימים, בעיקר בתחומי הבידור, הריאליטי והדברים האלה. יש לו גם הצלחות שם, אבל לא כמו שיש לערוץ 2. אבל יש לו הישגים אדירים בכל מה שקשור לחדשות, אקטואליה, ודוקומנטציה ותחקירים. הישגים שאין לאף ערוץ אחר, חייבים לומר. זה נכון שזו לא מטריה ששואבת הרבה רייטינג, אבל זו מטריה שיש לה חשיבות עצומה, שהיא תוגש, שהיא תמשיך להיות מוגשת למען החברה הישראלית, למען חופש הביטוי, למען השידורים הנועזים והעמוקים שיודעים לשדר אותם. אני חושב שבסופו של דבר, הערוץ ישרוד, אם הוא ישרוד, זה בשל הדבר הזה, בשל הערך העצום שלו כתרומה לדמוקרטיה הישראלית, כתרומה לחדשות, לחופש המדע. אבל הוא ישרוד? ויש סיכוי שכן. תשמע, הרי אנחנו כבר צינים, יש משברים כל הזמן. והמשקיע, שני המשקיעים הגדולים, שאגב השקיעו ללא, בנדיבות רבה, אבל ללא, בוא נאמר, חישוב כלכלי נבון, הפסידו כספים גדולים מאוד. מאוד גדולים. אבל עדיין, כיוון שיש נחיצות בערוץ כזה, והיום הוא עובר למודל שהוא פחות יומרני מהבחינה הבידורית. זאת אומרת, לא הולכים להשקיע מיליון שקל בפרק של תוכנית ריאליטי. לא יעשו. שעשו בעבר. ודאי, עשו את זה הרבה, ועדיין עושים את זה גם בערוץ השני. כדאי שתקשיבו למספרים. גם בערוץ השני עושים את זה, ושתבינו... מה פירוש להפיק פרק אחד של הישרדות? 800 אלף שקל? כן, בין 800 למיליון. פרק אחד. המרוץ למיליון שהיה בערוץ השני, כל פרק עלה יותר ממיליון וחצי שקל. פרק אחד. אלה דברים שגם הערוץ השני הרי לא נמצא במצב כלכלי טוב, משום שגם עם רייטינג גבוה אתה לא יכול להחזיר את הכסף שעלה לך המוצר. למה הם עושים את זה? זה אגו? אגו. קודם כל אגו ותחרות, וזכיין אחד צריך להראות לזכיין השני, ואתה נגרר לתוך הדבר הזה, וערוץ 10 גם נגרר לתוך הדבר הזה, ובטעות, כי הוא היה צריך מההתחלה להביא אלטרנטיבה, להביא סוג אחר של ערוץ, פחות יומרני מבחינת ההשקעה בתכנים, אבל להביא תכנים שהם דוקומנטציה ודרמה וחדשות והדברים האלה, שבסך הכל הרבה יותר זולים מההוצאות הענקיות על הבידור הזה, שכשהוא לא מצליח, אתה פשוט מתרסק. וערוץ 10 התרסק בכמה מוצרים, אבל לגמרי. זאת אומרת, שהשקיע מיליון שקל בפרק, ולא החזיר 100,000. זאת אומרת, זו התרסקות שהיא טוטלית לגמרי. לכן, אני חושב שעכשיו עובדים על מודל שונה,
שההוצאות הן הרבה יותר קטנות, שברייטינג, גם ברייטינג הסביר שערוץ 10 מקבל היום, אתה יכול לשרוד כלכלית. אתה לא הופך להיות עשיר כמו ירון, אבל אתה שורד כלכלית. הוא מדבר על כסף, הוא עכשיו הוציא ספר, הרי הוא כתב ספר, הוא כל היום יושב וסופר את הכסף. כל היום יושב ומדפדף בדפים של הספר שלא נמכר. כל היום ככה עם הכסף. כן. לכן, יש לו סיכוי לשרוד, אבל להגיד לך, תראה, זה סוג של להיות נביא בדברים האלה, אי אפשר לדעת, כי הכל יכול לקרוא. עיתון חדשות פעם אהבו אותו מאוד מאוד בתל אביב, אבל מחוץ לתל אביב הוא כמעט לא היה קיים. והיו לו גם כן ערכים גדולים, ויום אחד שוקן סגר אותו, כדאי. לא היה כסף לזה. לכן גם מעריב נאבק על קיומו הרבה שנים. לכן אתה לא יכול לדעת איזה צורה תהיה לתקשורת. אנחנו לא יודעים איזה תקשורת בעוד 10 שנים תהיה. זה בדיוק מה שזה מוביל אותי לשאלה הבאה. אתם, יש לכם באמת פרספקטיבה יוצאת דופן לאיך נראתה התקשורת לפני. ואני רוצה, אנחנו רוצים להשתמש בניסיון שלכם כדי להסתכל קדימה. כן. מה אתם רואים שם? איזה סוג של טלוויזיה, איזה סוג של חנים? מה שהניסיון שלי, לפחות יכול לומר לי, זה שאיננו יודעים. זה לא הרבה בשביל לפרנס שיחה. זה לא הרבה. רציתי להעיר משהו בקשר להיבט הכלכלי של מפעלי הטלוויזיה הגדולים. אם היינו בבניין הסמוך לניהול עסקים, הייתי מרחיב קצת בעניין, אז אני אתמצאת. אני ערכתי כ10 שנים עיתון לניהול שנקרא סטטוס, ולכן יש לי מושגים מסוימים על האופן שבו חושבים אנשי עסקים. כאשר גורם חדש נכנס כמתחרה בשוק קיים, והוא צריך להתמודד מול פירמות איתנות מאוד, יש שתי אסטרטגיות. האחת נקראת Me Too, והשנייה נקראת Me Different. כלומר, אתה יכול לומר, אני אהיה כמו זה, ולכן אני אתול נתח מסוים מהשוק, מפני שאני לא פחות טוב, אפילו יותר טוב, קצת יותר טוב. הקונפלקט שלי, יש בו קצת יותר סוכר, נאמר ככה. וזה דורש המון כסף, מפני שאתה צריך להתגבר על ההרגלים, הרגלי הצריכה של הציבור הצרכנים, ולעשות משהו שהוא מעט יותר טוב, ולזכות בנתח גדול. מציבור הצרכנים המשועבד למוצר הקודם. האפשרות השנייה לומר, אני פועל באותו תחום, אבל אני שונה. כלומר, אני לא הונדה, אני בונה רולס רויס. מעט מאוד מוצרים, אבל מאוד יקרים, או מאוד טובים, או מאוד שונים, או מיועדים לאוכלוסייה מאוד שונה, שאני איתרתי אותה. אין אף איש לא מדבר על האוכלוסייה הזאת. אל אוכלוסיית, נגיד, הננסים, בעלי עין כחולה וסגולה. אליהם אני מדבר. וזה מספיק לי בשביל לפרנס את ה... הטעותו של הערוץ, של ערוץ 10 הייתה Me Too. הוא לא יכול היה להתמודד, לא היו לו מספיק אמצעים, לא היו לו מספיק כישרונות, ומסתבר גם שהתחזיות לגבי קצב הגידול של שוק הטלוויזיה היו שגויות, ושגו בזה כמעט כולם. הניחו שבדומה למדינות אירופה, כך וכך פרסומות, שזה מקור ההכנסה של הערוץ, יעברו מהפרינט אל הטלוויזיה. זה לא קרה, או לא קרה בקצב המבוקש. והפרינט התרסק. והפרינט התרסק, ולמרות זה... היו בחשבון את הפרסומות באינטרנט. כן, נכון. ולמרות כל זאת, אנחנו לא הצלחנו. מה שמוטי מספר עליו, זאת אסטרטגיה שמוטי, היה איש, שהאיש הלא מודרני הזה, החתיאר הזה, אמר לפני 8 שנים, 10 שנים, שהתברר שהערוץ לא מצליח להתמודד. הוא אמר, חבר'ה, תנמיכו ציפיות. במודל הזה אנחנו הולכים להתרסק, זה לא ילך. אנחנו צריכים ללכת למודל של CNNיזציה פחות או יותר, תוכניות אקטואליה, רזות, חזקות, עם צוות אנשים מוכשר, צריך לשלם לו כהלכה, אנחנו נצטיין בתכנים, לא נצטיין בפנפרות, לא נצטיין בתפורות ענקיות, לא נצטיין בזה שנשלח אנשים לקצה העולם כדי שיקפצו שם לתוך סלעים וכו'. בזה אנחנו לא טובים, לא מספיק מוכשרים, לא יודעים להפיק את זה, אין לנו מספיק כסף, נלך למה שאנחנו יודעים לעשות. וערוץ 10 יודע את זה לעשות מצוין.
והמנהלים באופן עקבי לא העזו, המנהלים וגם בעלי המניות, לא העזו לעשות את הקפיצה המנטלית הזאת. אנחנו לא מה שחשבנו שנהיה. זה מעניין, הסטודנטים פה שיושבים, הם עושים תואר ראשון בתקשורת וניהול. ללמדכם עד כמה העולם הזה נמצא בתוך השני. אוקיי, אז אתם לא... עכשיו לעתיד. כן, אז זהו, אני רואה שקצת קשה לכם עם העתיד. לא, אז... אני אנסה. אז בואו תנסו. קשה עם העתיד, תגיד לי, אנחנו אמרנו שקשה לנו עם משהו. מה זה קשה עם העתיד? איך יראה שוק התקשורת? מה יהיה שם בעוד כמה שנים? אלכס גלעדי סיפר לנו, אכלנו איתו ארוחה, ואחרי זה הוא בדק את מה שהוא אמר לנו. אתה יודע מהי במת הפרשום הכי גדולה היום? מהי? גוגל. בגוגל יש יותר פרשום מה שיש בערוצי הטלוויזיה. זאת אומרת, כל מה שניחשנו על עוגת הפרסום והמגמה הזו שנכנס עוד מתחרה, העוגה גם גדלה, זה לא שמתחרים רק על העוגה, הכל שטויות. הכל שטויות משום שהפרסום הולך לאינטרנט, והאינטרנט הופך להיות טלוויזיה, והאינטרנט כבר מפיק דרמות, והוא כבר מפיק תוכניות, ואתה רוצה לראות, אתה לא תמיד זמין בבית בשביל לראות את המשחק של מכבי תל אביב, אתה תראה אותו בסלולרי באיזשהו מקום או במחשב, איפה שלא תהיה. בסופו של דבר, הצפייה עוברת למחשב. היא עוברת בכלל להיות שונה לחלוטין. מה זה אומר עליכם? תשמע, אנחנו לא נעזוב. אנחנו גם אמרנו, לא רק שלא נעזוב, אחרי שיסגרו את ערוץ 10, אנחנו ממשיכים לשבת שם. אנחנו לא עוזבים. מה זה אומר לנו, לגבינו? תשמע, אנחנו, ירון אמר את זה הכי נכון. אנחנו לא בונים קריירה, אנחנו מתחזקים קריירה. זה כבר סיפור אחר לגמרי, ואמרנו שנתחזק אותה אפילו עם אינפוזיות, אם צריך, אבל מתחזקים. יש מבט של... שאנחנו יורדים מהמשרד של מקומה 23 לאולפן מקומה 16, אני תמיד עוקב, ואנחנו בדרך לאולפן, לחדר האיפור ולאולפן, אני עוקב אחרי המבטים של האנשים הצעירים מאוד שעובדים איתנו. צעירים איתנו ב-30 שנה, הם בגיל של נכדיי בערך או ילדיי. ואני מנסה לפענח את המבט הזה. אז יש מבט של קנאה, של הגברים בעיקר, הזכרים, שאומרים, שיט, הלוואי שבדרך אל האולפן הם יצנחו וימותו אלה. ואנחנו נפלוש, נפתח את הדלת ואנחנו נהיה איזושהי שדור. הנשים הן הרבה יותר חנונות. הן אומרות, הוא עומד ליפול, אני אנשים, אני אנשים אותו. אני אנשים אותו. אז אנחנו מנסים לפוגג את האשליה הזאת. אני אוהב להתמודד איתם בלא הוריד יד. ובדרך כלל אני מנצח. מה אתה אומר? כן, באופן טבעי יש לי כתף חזקה מאוד. אני יכול... זה שטות כמובן, אין לזה שום ערך אינטלקטואלי. אבל כדי להוכיח משהו... שאתה עדיין כאן. שאני עדיין כאן, וגור לך. גור לך, שטויות. אבל צריך לומר לאנשים שיושבים פה, שהם נכנסים למקצוע והם לומדים, שהמקצוע הוא בתהליך של שינוי דרמטי, שהפך להיות אפילו מואץ דרמטית. זאת אומרת, אם היום היו צריכים להחליט על הקמת ערוץ 10, לא היו מקימים אותו, בלי אפילו לדעת על הכישלון. משום שהמדיה כולה היא הולכת כבר לכיוונים אחרים. ויכול להיות שאתם תמצאו את עצמכם מועסקים באתרי אינטרנט כאלה ואחרים, ובחברות הפקה שמייצרות תכנים לאינטרנט ותכנים לזה. הסיפור הזה שיש מה שהאמריקאים קראו לו אידיוט בוקס, הטלוויזיה, הריבוע הזה, פעם זה היה ארגז, שאתה יושב ומסתכל בו בבית, וזהו, זה הולך ומסתיים, כי כבר היום בהרבה בתים צופים דרך המחשב, והמחשב מעביר, דרך המחשב אתה מעביר לך את זה למסך הגדול, או לקיר שלם, או על המקרר אתה יכול להקרין את זה, או איפה שאתה רק רוצה, הסיפור... הרומנטי הזה של לעבוד בתחנת טלוויזיה כמו רשת שידור שהייתה הסרט של פני שייבסקי או כל הדברים האלה, זה שייך לעבר. זה כבר היום לא עובד. מה שהם, בבקשה. בדבר אחד יש נחמה אחת, לאחדים מכם, לא לכולכם. לדבר אחד הזדקקו תמיד. הזדקקו לו כשאנשים ישבו סביב מדורות בערבה
לפני 25,000 שנה, או מתי שההומו ספיאנס ספיאנס הופיע, וזקוקים לו עד היום. זה מספרי סיפורים. מי שיודע לספר סיפור ולהמציא סיפור או להמציא קונספט, לאיש הזה יזדקקו בכל מידיה שבו עברו. אני רוצה לחמיא פה לחברים מוטי. הוא עושה המון סרטים בערבה, ואנשים מאוד מאוד אוהבים את זה. עכשיו, מתקודת ראות צילומית או טכנולוגית, או אפילו התגלית המדעית, הזואולוגית, זה שיט. סרטים כאלה ראינו בבי-בי-סי באיכויות פי אלף יותר טובות, עם הצלמים הכי טובים בעולם, עם המכשור הכי טוב בעולם, ועם מומחי הזואולוגיה, עם הביולוגים הטובים יותר בעולם. זה מחמאה גם. זה מחמאה. עכשיו, אבל מה, למה סרטים שלו זוכים לצפייה מדהימה? שוב ושוב, משדרים את הסדרות הסרטים שלו, משדרים כל אימת של הטלוויזיה לערוץ הזה, אין מה לשדר, אומרים, יש המחסן של מוטי, נוציא סרט, והוא מקבל 10% צפייה או 12% צפייה. שזה מאוד מעצבן אותי, אבל לא חשוב. מה יש? תקשיבו פעם אחת לסרט, הטקסט, אין שם שום דבר חשוב, חוץ מאיזה פרשנות מיוחדת, אורגינלית, שמוטי, איך הוא מעניש באלף, כן, עושה האנשה, פרסוניפיקציה של דמויות החיות. הקוף מההוהר, כן, האריה חורש מזימות אך מתחרט. זאת אומרת, הוא מספר איזשהו סיפור מתח על, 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 על פריימינג, על סרט שכלום אין בו. מה, אני אתן לכם דוגמה אחת, מותר לי מוטי. הוא נסע פעם לעשות, אני תמיד נותן את זה דוגמה לתלמידים ולזה. מוטי נסע לעשות סרט בגיאורגיה. עוד פעם מסרטי התיאור, אני עשיתי רבים כאלה, גם מוטי עשה כמה, בגיאורגיה. ויש סצנה שיושב בטיביליסי או באיזה מקום אחר, בחלון של המלון שלו, מול כיכר. אני רואה בזה מופת קולנועי. ולא קורה כלום בכיכר, הכיכר ריקה צהריים. ואז אישה או גבר יוצא מאחת הסמטאות למרכז הכיכר, עומד, חוזר. אחר כך הוא נכנס עוד פעם, נגיד, ומביט וחוזר. עכשיו, מה אתה יכול לעשות עם זה? כלום. זה רוב הקולנוענים, היום אומרים, זה דבר שמועד לרצפת האולפן, לרצפת חדר העריכה, אין מה לעשות עם זה. מוטי מספר סיפור מה עובר בראשו של האיש. אז הוא הניח את המצלמה שלו על עדן לחלון, ולא הפסיק לצלם איזה חצי שעה, אני יודע, ועל זה הוא בנה סיפור. איש נכנס, חוזר, כיכר, רחוק, ועל זה יש סיפור. מי שיודע לעשות את זה, תהיה לו עבודה. מי שלא יודע לעשות את זה, הסיכויים שלו יותר קטן. מה שמוביל אותי באמת לשאלה האחרונה שלי, לפני שנקבל קצת שאלות מהסטודנטים שלנו, מה באמת הם צריכים... זו פעם אחרונה שאני מחמיא לך מסוכה. מה הם באמת צריכים לעשות כדי להשתלב בתעשייה שלכם, שאתם עצמכם אמרתם, שהיא נמצאת בשינוי גדול. איזה מיומנויות הם צריכים לרכוש, איזה חוש הם צריכים שיהיה להם, איזה, מה הם צריכים לפתח כדי שהם יהיו יום אחד אנשים כמוכם? אי אפשר להיות אנשים כמוני, אל תשלו את עצמכם. לא, תהיו אנשים אחרים טובים, זה לא שער. תראה, יש הרי, זה לא מקצוע אחד. זה היופי שבתעשייה הזאת, שזה סדנאות ייצור רבות, שבהם עובדים אנשים טכניים יוצאים מן הכלל, יוצרים יוצאים מן הכלל, יוצרים שהם לא יוצאים מן הכלל, אבל הם דרושים לסרט הנע של תעשיית הטלוויזיה. הם פשוט במאים בינוניים טובים. הם יודעים איפה לעשות את המצלמה, יודעים איך לכתוב דיאלוג, יודעים את זה. אז מספר, אז השאלה היא יש לכאן הנטייה. יכול להיות שהנטייה של אחדים מכם תהיה דווקא צילום. עכשיו, צילום היום זה עולם שלם, מפותח ביותר. יכול להיות שזה עריכה. עריכה זה מקצוע מקסים, איך עורכים, איך נותנים משמעות בדברים, זה אולי הדבר המרתק ביותר בתעשייה. אבל רוב מקומות העבודה היום זה תחקור. כיוון שיש הרבה תוכניות עם מרואיינים ועם קהל, אז כל מערכת זקוקה לתחקירנים. לא פשוט להיכנס להיות תחקירן בתוכנית כזו, התשלום גם הוא לא גבוה, אנחנו כבר, היו לנו בתוכנית שני דוקטורים תחקירנים. נכון. שני דוקטורים עם תואר PhD תחקירנים.
אנחנו מקווים שיום אחד גם אתה תגיע כן. לדבר הזה. אבל זה סוג של עבודה, זאת אומרת, אם מדברים על דלת כניסה למקצוע, אז הדלת הכי פתוחה היא הדלת של התחקירנים, לא לעבודה למשרה לאורך זמן, אבל אם אתה מצטיין בתחקור, אז אתה כבר מתגלגל מתוכנית לתוכנית, ואז אתה יכול להפוך להיות עורך, אפילו משנה לעורך ועורך, ואז יכול להיות שיש לך רעיון גם, ואתה מפתח איזה רעיון לתוכנית, ולאט לאט אתה בא ומציע אותה, וזה יכול להתרחש. אבל אני מבין ממכם שהם דווקא צריכים לחפש את תעשיית האינטרנט. הם לא צריכים לבוא יותר לטלוויזיה, הטלוויזיה היא פסה. זה נכון. אז מה, צריך לחשוב על מה יש בתעשיית האינטרנט, שהיא הרבה עוד יותר טכנולוגית בתעשיית הטלוויזיה. אז כמובן שפה צריך נטייה לעבודות מחשב, ידע בעניין, אחר כך ידע בעריכה דיגיטלית, שזה, גם זה צריך לעשות. יש היום קורסים לעניין, אני מניח שהם גם כאן. נכון. יש להם דבר נפלא, יש את יוטיוב. קשה יצירה משלך, אפילו שתהיה חובבנית, תנסה להעלות אותה. תעלה אותה, אתה תקבל חשיפה. אתה צרכן יוטיוב די גדול בסך הכל. אני צרכן יוטיוב גדול, ואני מביט היטב, אני מחפש לפעמים חומרים, כי יש דברים, תן לך לדוגמה. עשיתי סרט ברואנדה עכשיו, וישודר בחודש הבא. וצילמתי, הצלחתי לצלם פיתון אפריקאי גדול, נחש ענק, הקוטר שלו הוא כזה, זה נחש של 6 מטר ענק. במקרה נסענו עם המכונית ופתאום ראינו. ואז ירדנו וצילמנו אותו וכל זה. עכשיו, הנחש הזה בולע תנין. הוא מסוגל לבלוע תנין, ויש רקורד לזה. אבל אני לא צילמתי אותו בולע תנין. אבל צילמתי קודם כל אותו, יש לי אותו. הלכתי ליוטיוב, חיפשתי פיתון בולע תנין. יש שם 20 סרטים של פיתון בולע תנין. כל מה שהייתי צריך זה כמה פריימים שאני מדבר על זה שהוא מסוגל לבלוע תנין, להראות את הכמה פריימים האלה שהוא בולע תנין, ואני כותב מתוך יוטיוב, נותן לזה קרדיט וכל הדברים האלה. דבר נהדר. זה דבר נהדר, הדבר הזה. אוקיי. אז תראו, אני יודע, יש לי נכדים בגילכם, לא, כמעט בגילכם. והשאלה הזאת, היא שאלה כללית, מה אני עושה בחיים? היא מטרידה את כל הדור שלכם, ואתם כולכם במבוכה גדולה מאוד. לצערי הרב, אין לי, אני לא יכול להציע תרופות, אבל דבר אחד כנראה נכון, ללמוד הרבה, הכל. לא חשוב באופן פורמלי או לא באופן פורמלי. ולא לבזבז זמן על פאבים ועל על, על, על הווי חיים של דור הוואי. זאת אומרת, לבזבז זמן לא כדאי. יש המון דברים מעניינים לעשות, וצריך לעשות אותם, אז אתה פותח אופציות. ואחר כך להעז ולנסות ולהיכשל, זה לא בשבילי, אבל לתת לזה צ'אנס. ברור לגמרי שעבודה של תחקירן, למשל כמו בתוכנית שלנו, שהיא נורא מעניינת אגב לאנשים צעירים, כי לומדים המון, אתה בא במגע עם המון אנשים ביום, אבל היא עבודה בסך הכל שטוחה, היא רדודה, אתה שומע מה יש להם לומר, אתה בודק, אתה פותח ספר, בסדר, זה לשנתיים, 3 שנים, זה לא עבודה שהייתי ממליץ בתוכנית הזאת, למשל, לאדם לעסוק בכל חייו. אבל היא טובה מאוד כמבוא. עכשיו, גם אם אתה ורבים מהתחקירנים שלנו עזבו את התחום בכלל, אמרו, זה היה נפלא, למדנו המון, אבל אנחנו צריכים לחפש את עתידנו במקום אחר, או בחיים האקדמיים, או ללכת לעשות סרטים משלנו, או לכתוב, או לחקור, היו הרבה מאוד. אז ערנות מתמדת למה שמתרחש, ערנות עצבנית, מה קורה, מה קורה היום, מה קורה היום, ונכונות לעבוד נורא קשה, תשמעו, אני חושב שהחיים שלי היו כיף גדול מבחינת הקריירה, אבל להגיד לכם שלא היו תסכולים ולא היו ימים שלא יצאנו, מוטי, כשעשה את ניקוי ראש, גר באולפן, או אני, זה מאוד מאוד קשה לפעמים. דורש החלטה על מה אתה מוותר, לפעמים זה על משפחה, לפעמים זה על... לא מוכרחים אגב,
זה לא הכרח, אפשר לחיות גם חיים אחרים, פחות אמביציוזיים, פחות מתאגרפים כל הזמן. אבל מי שרוצה, אתה יודע, לעשות את הסרט שלו. זה המחיר. אז זה המחיר, קשה נורא. אני רוצה לפתוח עכשיו את הבמה לסטודנטים שלנו, שיש להם מן הסתם כמה שאלות. קצת מהירים פה את הקהל. רק דברו בקול רם, כי מוטי לא יראה אתכם אם לא תקומו, ואני לא אשמע אתכם. קדימה, בואו נתחיל. יש מיקרופון, נהדר. קרוב לפה. תגיד לי מתי. אוקיי, אפשר? קדימה. טוב, האמת שהכנתי כמה שאלות, ועד עכשיו אני לא בטוחה במה אני רוצה לשאול, אז שני דברים. דבר ראשון, מה הייתם משנים היום בדרך שהתקשורת מספרת סיפור? וגם מבחינת אולי חקיקה שתוכל לאפשר ליותר תחקירים לקבל במה, לדברים כאלה. שאלה הייתה מובנת. מבחינת תקשורת שמספרת סיפור, זה נושא רחב מאוד, כי בדרך כלל מדברים, אפרופו, האם התקשורת מספרת סיפור נכון של המלחמה שהייתה בעזה, או האם התקשורת מספרת את הסיפור נכון של מה שקורה עכשיו עם הר הבית וכל זה. זה נושא רחב מאוד, ואי אפשר לתת בכמה שורות עצות לאיך לספר סיפור. בנושא, מה הייתה השאלה עם התחקירים? אם צריך להרבות בתוכניות תחקירים? אם יש דרך אולי באמצעות חקיקה או משהו כזה, לשנות את הדרך שהיום התקשורת פועלת, כדי שיהיה מקום לתוכניות האלה. לא הייתי מציע לגוע בחקיקה בכלל. כי ברגע שנוגעים בחקיקה במדינת ישראל, זה בדרך כלל לאצר את הצעדים ולא לפתוח יותר. אז יש מספיק חוקים. החוקים שיש מאפשרים עדיין חופש מידע. וצריך להבין את זה ולהזכיר את זה כל פעם, כי אנחנו מדברים כל הזמן, מדינה פשיסטית, לא נותנים לדבר, שלדון אדלסון עם העיתון הזה, וזה עם זה, וזה עם זה. יש חופש מידע במדינת ישראל, וצריך לדעת להוקיר את זה. יש לזה חשיבות עצומה. יש חופש ביטוי במדינת ישראל. אתה יכול לבטא דברים מגדעון לוי ועד הפשיסט הכי גדול, וזה מוצא בדפוס, וזה מרגיז אנשים, וזה יכול להיות הכל, כמו שזה צריך, אבל יש את חופש המידע הזה. לא לגוע בחקיקות, כל חקיקה שינסו לעשות, בעצם תנסה לתחם את זה, לעצר את צעדי חופש הביטוי. לא צריך לגוע בזה כמו שזה היום. זה נכון שאין ביצור חוקתי לחופש הביטוי, אבל יש תקדימים משפטיים שהם מספיקים. לכן הבעיה היא לא חקיקה. הבעיה היא באינטגריטי, של האורחים, באינטגריטי של המשדרים, באינטגריטי של העיתונאים, שם יכולה להיות בעיה. כי עיתונאים שיש להם אינטגריטי, תמיד ימצאו דרך להביע את דעתם, תמיד ימצאו דרך לעשות את התחקיר שראוי לעשות אותו, וכיוון שאנחנו באים מערוץ 10, אנחנו אפילו גאים בזה שאנחנו עוסקים בזה, רביב דרוקר עם התוכנית שלו, ברוך גרא שהוציא עכשיו את כל הסיפור של הקלטות של שול הזקן. כל הדברים האלה, זה החשיבות העצומה שיש לתקשורת. תראו איך התקשורת בעצם קובעת במידה רבה את סדר היום. היום, בתקופה הזו, איך היא קובעת את סדר היום. לכן לא צריך לגוע עם חקיקה. שאלה נוספת? שלום, אני עומר כיסלסי, לומד שנה ג' רציתי לשאול שאלה קצת יותר רצינית, קודם כל אני מעריץ גדול שלכם. רציתי לשאול אם אתם מתכוונים מתישהו אולי לרוץ לראשות הממשלה, שנה, אנחנו כולנו מה לעשות? ללווים. לרוץ לראשות הממשלה, שנה. בחילופין? בחילופין. אני אגיד לך, זה לא יעבוד, כי כל אחד מאיתנו ירצה להיות ראשון. וכיוון שאין לנו עוד הרבה. אתה לא פה נדיב, אתה אומר, אוקיי, תרוץ אתה ראשון, לא יהיה דבר. לא יהיה דבר כזה. תראה, למוטי הציעו לעמוד במקום נכבד בכמה רשימות. החל מן הליכוד ועד המערך ומרץ. לי הציעו להנהיג רשימה אחת. אני מדבר ברצינות עכשיו. עלי ירוק. עלי ירוק.
רואה את התוכנית שאני... זה צריך להסביר לכם מה היחס של הציבור אליי ואליו. אבל אני רוצה לומר משהו לשאלה שלך, קצת להרחיב. כי אני מתלבט בשאלות האלה שאת הצגת גם כן. תראו, אם אתה שואל, נתחיל ככה, אם אתה שואל אדם שמרבה לצפות בתוכניות ריאליטי, תגיד, אתה היית רוצה שגם הילד שלך יצפה בהם? אז בדרך כלל הוא יגיד לא, אני הייתי רוצה שיצפה בתוכניות של ג'אוגרפיקל מגזין או משהו כזה, או בתוכנית של ירון לונדון עכשיו, מה זה מוזה עם אנשי מדע וכדומה, זה מה שהייתי רוצה שהוא יראה. אז למה אתה לא רואה את זה בעצמך? אם הוא איש אינטליגנטי עם אינטרוספקציה, הוא אומר, יש יצר, אני הולך לקל יותר, למצחיק יותר, למדר יותר, אבל הילד שלי הייתי רוצה שהוא יהיה אחר, נכון? זה. אז יש הדמוקרטיה של הממון או הדמוקרטיה של השלט, כל אחד רואה מה שהוא רוצה, ואומרים, זה מה שאנשים רוצים. גם למילה רוצה יש משמעויות רבות, אתה רוצה ברבדים שונים, אתה רוצה הרגע לקחת סיגריה, כמוני למשל, אבל אתה רוצה שהציבור לא יעשן הרבה סיגריות. את שני הדברים אתה רוצה, ואתה רוצה שגם אתה לא תעשן סיגריה. עכשיו, השאלה איפה נמצא היוצר? כשמוטי ואני התחלנו לעשות את התוכנית הזאת, התברר לנו קצת יותר מאוחר מה הופיעה. כי לא התחלנו מתוך איזה קונצפט, מה היא צריכה להיות. אבל אחר כך גם אחרים וגם אנחנו הבחנו במה שאנחנו, מה אנחנו עושים. אנחנו ממתנים. אנחנו משקטים, אנחנו אירוניים, אנחנו ספקנים, אנחנו אומרים, לא כל ידיעה שעליה מכריז הקריין בכל הבריטון שלו, ידיעה בלעדית, או בלבדית יש לומר, היא אכן בלבדית, מפני שאנחנו זוכרים שרק לפני שנה וחצי אותה ידיעה בדיוק הייתה בלבדית. ולא כל הפגנה היא רעש אדמה. המדינה לא התמוטטה, ולא כל סיפור קטן הוא סיפור עצום ורב משמעות, אלא לעשות בדברים בפרופורציה נכונה, ולנסות להבין אותם לעומקם, מה בעצם קרה. זה יתרון של מה... גיל, אבל נכון? Yeah. זה כמובן יתרון של גיל, אני מניח שהיה בנו מזה, אם אני רואה את עבודות של מוטי או שלי, גם לפני שנים, הנטייה הזאת, אצלו זה התבטא בסטירה. הרי העמדה של הסטיריקן הוא העמדה האירונית הבסיסית. חבר'ה, זה מה שמספרים לכם. עכשיו אני אספר לכם את הצד השני של המטבע. אצלי אותו דבר, בהרבה מאוד תוכניות. וזה קשור במידה של אחריות אמיתית לציבור שבו אתה עוסק. אני לא אוהב לדבר גבוהה גבוהה על מקצועי כשליחות, או כי אני הלכתי לתקשורת בגלל שליחות. אין, לא נכון. אבל... אתה אחראי לחברה שבה אתה חי. איזו מין חברה אתה רוצה שהיא תהיה? אתה רוצה מאוד שהרייטינג יהיה גבוה. מה אתה מוכן לעשות בשביל זה? אז יש אנשים שמוכנים לעשות הכל בשביל זה, ורבים מחברים עושים הכל, ואחר כך מתלוננים על כך, טוב, המערכת מכריחה אותי. איזה ברירה יש לי, אני רוצה לחיות, ואני לא מאשים אותם, יש 3 ילדים בבית, צריך לחיות, עושים. אבל אם אתה כן יכול, או מפני שיש לך אפשרות להתקיים בכבוד, גם אם אתה לא תהיה הכי פופולרי, אם התוכנית שלך לא תהיה עם הרייטינג הכי גבוה, אבל אתה יכול לחיות. תשמור על עמוד השדרה שלך לזזל. תחשוב על החברה שלי אתה מדבר. מה אתה עושה כשאתה מוציא מילה בפה? מה אתה עושה כשאתה עושה תוכנית מסוימת? זאת התשובה עקיפה מאוד למה שאת אומרת. ואני אמרתי את זה, כל מה שאמרתי, אמרתי במאמץ מסוים. מפני שאני לא אוהב להטיף מוסר, אבל זה השיחות שלי עם עצמי. הרי גם אנחנו יכולים בנקל להכניס כמה שיחות לתוך התוכנית שלנו, שיקפיצו את הרייטינג לשמיים. אני יודע, הייתה אצלנו שרון סטון פעם, באולפן, ואני, מוטי שאל אותה מהקשר לסרט המפורסם שלה, שהיא מראה את מפתח הרגליים שלה וכו'. הרייטינג היה הגבוה ביותר, פי 3 נדמה לי, בתוכנית רגילה שלנו. אז שרון סטוניות כזאת אנחנו יכולים לעשות בקלות, ככה אנחנו יכולים לעשות. אני יודע איך לעשות את זה. אני לא רוצה. אני לא רוצה. יש פיתוי, אני לא רוצה, אני לא אעשה את זה. אם תגידו לעצמכם את זה, לדעתי תהיו אנשי תקשורת בעלי ערך. אולי לא כך מצליחים, אבל בעלי ערך. וזה שווה לחיות עם זה לפי דעתי. שאלה נוספת. אז
אני שיר, אפרופו שנה גימל, אפרופו גיל, אני גדלתי על הספרים שלך, על הקלטות וידאו, ואני מאוד אשמח שתקרא כמה דפים מעשה בחמישה בלונים. באמת? טוב. איזה, מההתחלה? כן, תוכלי מההתחלה, כן. טוב. אמא של רותי הביאה מתנה. שמחה וססון לכל ילד בלון. לרותי בלון כחול, לסיגלית בלון סגול, לאורי בלון ירוק, לאלון בלון אדום, כל הילדים וכל הבלונים יצאו לטיול. אורי שמח, רץ וקפץ, וזרק את הבלון הירוק למעלה למעלה. זרק ותפס, זרק ותפס. נפל הבלון הירוק על שיח ורדים, נדקר, ופתאום, בום! קרח! מה קרה? הבלון התפוצץ. הבלון נקרע. שאלה הבאה, בבקשה. אני אהיה יותר רציני הפעם, דניאל, שנה ב', השאלה שלי היא כזאת, שאלה מופנית למוטי, אתה אמרת שאם היה היום דיון על הקמתו של ערוץ 10, אז כנראה שלא היו מקימים אותו, בגלל האינטרנט. אז אני רוצה לשאול אתכם, מה דעתכם על הסיטואציה היום עם ערוץ 2 שרוצים לפצל אותו, שזה בעצם ליצור עוד ערוץ חדש שיתחרה בערוץ 7 במקום ערוץ 2 ובערוץ 10? הכוונה שם, והוא לא מסתיר את זה, השר... גלעד ארדן. גלעד ארדן, הכוונה היא לפצל את ערוץ 2 לשני ערוצים ולסגור את ערוץ 10. זאת אומרת, זה הכוונה, כי הם הגיעו למסקנה שיש בעצם מקום לשני ערוצים מסחריים בלבד. מצד שני, יש תהליך מקביל, שהוא תהליך של מעבר לרישיונות. עכשיו, מה אומר מעבר לרישיונות? שכל מי שרוצה לשדר ערוץ מסחרי ומוכן לסכן את כספו ויעמוד בתנאי סף מסוימים, יוכל לעשות את זה. זאת אומרת שיש, ואם אתם שואלים אותי, למרות הניסיון הרע של ערוץ 10 מבחינה כספית, אני בטוח שיהיו עוד קבוצות אחרות שירצו להתמודד על הנושא של הרישיונות ולהמשיך לשדר. אז צריך להבין, הרגולציה במדינת ישראל שעוסקת בכלל בנושא השידורים היא מיושנת, היא ארכאית, היא חיה בכלל מציאויות כלכליות של העבר, לא של היום. גם הדרישות שעדיין מטילים על המשדר המסחרי שהיו אולי מתאימות לפני 20 שנה לא מתאימות היום, משום שההכנסות הן קטנות הרבה יותר ממה שחשבו. הצפי של הכנסות מפרסומות הוא הרבה הרבה יותר, הצפי היה גדול, ההכנסות עצמן קטנות מאוד. לכן כל הדרישות והתמלוגים והסוגה העלית והכניסה הזו של הרגולטור לתוך הקרביים של המשדר המסחרי, היא פועלת כנגד האפשרות לשדר. ואני יכול להגיד לכם, גם בערוץ 2, גם קשת, גם רשת, הודיעו, לא רק שהן לא רוצות להתפצל בשלב זה, הן גם לא רוצות לעבור לרישיונות, לא רוצות לעבור לשידור של 7 ימים, כל עוד לא יובטחו שידורים גדולים ברגולציה שיאפשרו לא להרוויח כסף, אבל שיאפשרו לא להפסיד כסף. כי קשת, עם כל הטונות של רייטינג שלה, מפסידה כסף. ורשת מפסידה עוד הרבה יותר כסף. רשת במצב לא הרבה יותר טוב מה של ערוץ 10. לכן צריך להבין שכל הרגולטור עדיין לא הסתגל לשינוי הגדול בתנאים בשוק, לעובדה שגוגל היא המפרסם הגדול, לכל הדברים האלה עוד לא... זה, אבל מה באים ואומרים, בואו נפצל, בואו נעשה ככה, בואו נסגור ככה, סגרו את רשות השידור, נכון? את ערוץ 1. מי אמר שסגרו? חכו. עוד לא סגרו עם העובדים, עוד לא סגרו שום דבר.
דבר אחד עשו, העיפו משם את ההנהלה של, של הרשות. מעבר לזה, האוצר עוד לא יכול להקצות את הכסף שצריך לתת לפיצויים, הפיצויים הם כמעט מיליון שקל לעובד. אתה עוד לא רואה את זה קורה, אבל מה אומרים, בואו נעשה קודם כל צעד דרסטי, בואו נחתוך, בואו נעשה משהו. לכן, אני עוד לא יודע מה יקרה, אפילו בנושא הזה של רישיונות, בעתיד ערוץ 2, אני למשל לא אתפלא, תתפלו, אני לא אתפלא אם רשת תופיע יום אחד בעתיד הקרוב ותגיד, חברים, תודה, היה נעים מאוד, אנחנו מוותרים על הזיכיון, מוותרים על הרישיון, לא רוצים יותר להתעסק בזה, משום שהמשקיעים כל הזמן מכניסים את היד לכיס ומזרימים כל הזמן כספים, בלי סוף, ועדיין יש להם חובות תמלוגים על שנים קודמות וחובות כאלה על שנים קודמות ועוד חובות ועוד חובות, כמו שלערוץ 10 יש. ערוץ 10 חייב יותר מ-100 מיליון שקל רק על הסיפור הזה של תמלוגים והלוואות כאלה והלוואות אחרות. לכן, העסק הזה, אתה לא יכול לנחש אותו, אתה לא יכול לנבא אותו לעתיד הקרוב. אני רוצה להוסיף שאלה ברשותכם. ירון, אתה פשוט, זה הזכיר לי, אתה דיברת על סרטי הטבע של מוטי. באמת, מוטי מוכר בשנים האחרונות בסרטי הטבע שלו ובאופן שבו הוא מספר סיפור. ואנחנו רוצים ליהנות מזה כאן. אני רוצה להראות לך קטע מסרט טבע שאנחנו, אני חתכתי. דקה וחצי בסך הכל, בוא תספר לנו סיפור. בבקשה. טוב. האריות מפחדים מהבופלו. האפשרות היחידה לאריות להתמודד עם בופלו זה אם הם מצליחים לבודד אותו. כי כשהבופלו בא בעדר גדול, הוא גומר את האריה. זה צולם על ידי, קטע זה צולם על ידי חובב בדרום אפריקה, והמעניין פה שגם תנין נכנס לתמונה ומושך את הבופלו, מושך את הבופלו מתוך פי האריות. אבל אז הגיעה הז'נדמריה, הגיע העדר הגדול של הבופלו, והוא בא לחלץ את מה שנראה כבר עגל של בופלו טרוף לחלוטין. ופה התחיל קרב מעניין מאוד, תכף תראו, גם בופלו אחד מעיף אריה לשמיים, אם שרתם את זה בקטע הזה פה, מעיף אריה לשמיים, ובסופו של דבר הם מצליחים לחלץ עגל של בופלו, ששמונה אריות התנפלו עליו, נשכו אותו, הנה. תנין משך אותו, הנה אתם רואים את זה פה, אבל הכוח של הבופלו היא חיה הרבה יותר חזקה מהאריה. האריות יודעים להסתדר, כמו שאמרתי, רק עם בופלו בודד, ואת זה הם מנסים לעשות, הם אוהבים מאוד את הבשר שלו. הנה עכשיו הם מחלצים אותו. עכשיו תראו את ה... הנה מחלצים אותו, והוא נבלע בתוך העדר. ואז החזקים מקיפים אותו, והוא נבלע בתוך העדר, אבל הוא די פצוע, וספק אם הוא שרד את הטראומה הזאת. ולא כך הוא היה מספר את זה. לא כך הוא היה מספר את זה. עכשיו אני מבקש... ירון ירח, הייתי מספר. בדיוק. עכשיו אני מבקש מירון, תספר בקירשנבאומית. כן. בבקשה. המרוץ מתחיל. הבופלו שועטים אל תוך הערבה, והאריות לוטשים שיניים ורירם זולג בפיהם. מי ינצח? עדר הבופלו, חזקים, חסונים, או האריות המאורגנים טוב יותר, ולוטשים את שיניהם לבשר העורף של הבופלו. אבל טוב, הרבה יותר מונוטוני. הבופלו זה בפולנית כזה. טון פולני, מלודג' כזה, וזה... הבופלו לא זז. הבופלו לא זז, כן. הבופלו לא זז, הוא זומם. מה חושב הבופלו? אוקיי. יש לנו זמן לעוד שאלה אחת או שתיים, בבקשה. נביא לך את המיקרופון. אני מאור, לומד משפטים תקשורת. רציתי לשאול בתור צמד חמד זוג כזה, שבאמת אני רוצה להגיד, זה נראה טוב מדי כדי להיות אמיתי. יכול לקרב את המיקרופון. בטח במהלך השנים היו גם פיצוצים או ויכוחים או דברים. הייתי רוצה לשמוע אם יש לכם אולי איזה דוגמה אחת וטיפ איך באמת אפשר להישאר כזה צמד.
לאורך כל כך הרבה זמן. איך אתם מתחזקים את הזוגיות שלכם לכל הרוחות? צריך להבין שאין בינינו הסכמות בכל הנושאים, שלא תהיה איזו הבנה שכאילו הנושאים הפוליטיים במדינת ישראל, אפילו תיקח את הר הבית עכשיו, תיקח את האופן שצריך להגיב על זה, תיקח את האופן שהיה צריך להגיב בצוק איתן, בעזר וכל זה, אנחנו יכולים להיות חלוקים לחלוטין. אני מניח שנטייה שלי יותר שמאלה, ונטייה של ירון יותר למרכז ויותר זה, למרות שגם הוא, כשמדברים על התנחלויות וכל זה, אז הג'ננה השמאלית יוצאת לו, אבל בסך הכל של זה, אין בינינו תמימי דעות, אבל מה? אנחנו כל כך הרבה תחנו את הנושאים האלה, אינסייד אאוט, וכל כך הרבה הגבנו עליהם. אנחנו מתעסקים עם הסכסוך הערבי בשידור מהיום הראשון שבו התחלנו לשדר, סדר גודל של 50 שנה, אולי אפילו יותר. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן מתעסקים בדבר הזה. אז זה לא שפתאום אחד מאיתנו מביא איזו דעה שמקוממת את השני, או שהשני יחשוב ש... איך אתה מחזיק בכלל בדעה כזו? מה זה? זה דבר... אנחנו כבר פחות או יותר מכירים את יחסנו לבעיות, לקיום הישראלי. יש בינינו הרבה מאוד דברים שאנחנו שותפים בהם. בעיקר אגב, בעיקר דברים שקשורים לארץ ישראל, שקשורים באמת לשיבת ציון, להתיישבות, להיסטוריה של הציונות, שהיא יקרה לנו מאוד מאוד. ויחד עם זה בבעיות האקטואליות הפוליטיות, יש בינינו חילוקי דעות מרים. אז לפעמים רבים קצת, ולפעמים אתה אומר, אין טעם לריב, הרי אני יודע מה דעתו, הוא יודע מה דעתי, אז מה, עוד פעם נצעק? הוא לא מעצבן אותך לפעמים? הוא מעצבן אותי מאוד. לא, האמת היא זאת, תראה, זה המון, 13 שנה זה המון זמן. עברנו המון מבחנים, אני מניח שבהתחלה היחסים, עד שמיששנו וגיששנו וחיששנו זה את זה, והבנו את הרגישויות איש של רעהו, אז היו תקופות יותר מתוחות, אף על פי שאף פעם לא היו מתיחויות עזות בינינו. אמרתי, קורא לזה מריבות, אנחנו לא רבים לעולם. אני חושב 13 שנה מעולם לא רבנו. התווכחנו, אבל מעולם לא רבנו. בסופו של דבר אני מוותר, כי אני איש יותר נוח מנעים. לא, לוקח לו זמן עד שהוא יודע שאני צודק. לא ככה. באמת, אני חושב שהיחסים בינינו הם די, כנראה, שני אנשים בעלי, כנראה, אגו לא קטן, שעובדים כל כך הרבה שנים ביחד, על הבמה, על הבמה, זה באמת מזמין קונפליקטים. אבל אולי הגיל, אולי הדמיון בביוגרפיות שלנו. אני יודע, יש המון צדדים דומים. שנינו תלמידי בתי ספר חקלאיים. אנחנו כמעט באותו גיל 10 חודשים מפרידים בינינו. אפילו בעניינים הכי אינטימיים, נשותינו מתו באותה תקופה. חלו ומתו באותה תקופה. זאת אומרת, יש גם שיתוף של סבל, של ניסיון חיים. לכל אחד מאיתנו יש 4 ילדים, לילדים יש בעיות. אנחנו יודעים איש את בעיותיו של זולתו. אנחנו במידה מסוימת הפכנו למשפחה, כן? ביתו של מוטי הוא כמעט ביתי. אתם זוג נשוי, בואו נגיד את זה. במידה רבה כן, במידה רבה כן, אף על פי שאנחנו לא מרבים להתראות מחוץ לזה. כדי 13 שנה אנחנו רואים זה את זה, 5 שעות ביום או 6 שעות ביום, יושבים אחד כולנו לזה, כל יום, כמעט כל יום. כנראה שאם זה עבר כל כך הרבה מבחנים, זה כבר יימשך לנצח. לא קל. לא קל, אבל עוד דבר אחד צריך לומר כדי להיות ישר לגמרי. אני מניח שאם התוכנית הייתה כישלון, היינו רבים. כיוון שהיא הצלחה. בלתי מוכחש, אי אפשר להכחיש. היינו רבים כי כל אחד מאיתנו היה אומר מהכין את השני. היה יודע למה זה נכשל. ודאי, ודאי, ודאי. יש לנו זמן לשאלה אחת אחרונה, בבקשה. מיקרופון אפשר להעביר אחורה? דבר פשוט חזק. קוראים לי גיל, אני רוצה לשאול על נושא שלא
אתה יכול לקרב את זה לפה שלך? לא, לא. בשביל זה יש מיקרופון. המיקרופון לא עובד משהו. המיקרופון לא עובד, אז תצרח, טוב? ככה תדבר, תדבר ככה. אתה שומע אותי? דבר אליי ככה. שאלה בענייני סאטירה. מוטי, אתה המומחה שלנו לסאטירה. בסדר, גם ירון מומחה. תשמע, כל תקופה והסאטירה שלה, לבוא ולהגיד, אצלנו היה סאטירה חריפה, והיום לא, זה לא ככה. היה חמישייה הקאמרית, היו שם אייטמים שהם בסגנון שונה לגמרי מניקוי ראש, אבל סאטירים וחריפים מאוד, כולל הסיפור עם השואה וכל הדברים האלה. בארץ נהדרת היו הרבה מאוד קטעים בידוריים, אבל היו גם קטעי סאטירה שצריך בפירוש לברך עליהם. בתיאטרון יש כל פעם איזו קבוצה אחרת, בעיקר של צעירים שעושים סאטירה. מהזקנים, אני עדיין עם הכותבים שלי, בית מיכאל ואפרים סידון, גם עכשיו אנחנו עובדים בצוותא על קברט סאטירי, אז יש איזו עשייה סאטירית. בערוץ אחד התחילו את היהודים באים, לא לשפוט את זה ישר לפי התוכנית הראשונה, לא ראוי לשפוט את זה לפי התוכנית הראשונה, זה דבר מבורך מאוד כי עושים את זה, ואז יש דרגת חריפות מסוימת, לא חריפות גדולה, אבל יש דרגת חריפות מסוימת. זה לא שיש טנץ אחד של סאטירה והוא צריך להיות המודל, וכל מה שתעשה, תעשה לפי הטנץ הזה. אתה לוקח את הבריטים למשל, שהם נפלאים בדבר הזה, אז זה היה מונטי פייתון. אדירים, פשוט אדירים. קבוצה שהתארגנה, עשתה במשך שנים תוכנית סאטירית יוצאת מגדר הרגיל, הומוריסטית גם, עשתה צחוק מהמלכה, צחוק מהכנסייה, צחוק מקודשי האומה של הבריטים וכל זה, וזה עבד, וזה הצליח. ואז נגמר מונטי פייתון, ותקופה ארוכה אין לך. משום שסאטירה אתה צריך קבוצה של יוצרים שתתארגן, שבוער להם בעצמות, שיש להם משהו שהם חייבים לעשות, שמוכנים להקריב הרבה, לא כסף גדול, הכנסה ולא כל זה, ולעבוד יום ולילה, ואז יושבים ועושים את זה, וכשהיא עושה את זה, מראש אתה יכול לדעת, זה לא יימשך יותר מדי זמן. זאת אומרת, בסופו של דבר, החמצן יאזל. אין סיכוי אחר. אז נכון שיש בארצות הברית רצה תוכנית Saturday Night Live. Saturday Night Live שרצה כבר עשרות שנים וכל זה. אז זה בסדר, זו סאטירה נחמדה שטלוויזיה אמריקאית יכולה להרשות לעצמה. כי כשאני הייתי סטודנט ב-UCLA בשנות ה-60, והיו שם סאטירות קצת יותר חריפות, בעיקר בזמן מלחמת וייטנאם, זו הייתה תוכנית כמו ה-Smothers Brothers, שהיו תוכנית חריפה ביותר, שהעבירו ביקורת חריפה על מלחמת וייטנאם, והלכו יחד עם הרוח ההיפית של שנות ה-60, ובשלב מסוים CBS אמרו, אנחנו חייבים להפסיק אתכם, כי קנט סיגרטס, אז עוד היה מותר לפרסם סיגריות בטלוויזיה, כן, תודיעו שלא ייתנו ספונסרשיפ יותר ולא ייתנו פרסומות ל-CBS עם התוכנית הזו של ה-Smothers Brothers הזה. באותו יום הורידו את התוכנית. באותו יום. ככה שבארצות הברית בכלל אתה צריך, שם יש חופש גדול של דיבור וביטוי, אבל הלחץ המסחרי הוא לחץ שיודע להגביל היטב גם את הסאטירה שם. באנגליה כמובן שזה הרבה יותר... גם That Was The Week That Was, וגם מונטי פייתון וכל זה. גם פה, כמה קבוצה עושה סאטירה תקופה מסוימת, הולכת הביתה, ואז יש כמה שנים שקט, ואז אומרים, איפה הסאטירה? למה אין סאטירה? תהיה, תמיד תהיה פה. אתה אומר לא להספיד את הסאטירה. לא, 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 תמיד תהיה פה. הטלוויזיה מה? האם היא נותנת לזה מספיק מקום? תשמע, אם אתה שואל אותי, יכולה לתת יותר. מקום. אבל תחשוב על זה שאתה, זאת אומרת, אני חושב על מנהלי הטלוויזיה היום,
לעומת התקופה של ניקוי ראש. צריך להבין, ניקוי ראש יכולנו לעשות את זה כי היא באה אחרי המחדל של מלחמת יום הכיפורים. ואנחנו היינו איזשהו שסתום שהלחץ הציבורי יכול היה לצאת דרכו. וחיכו למין דבר כזה. והשלטון לא היה מספיק חזק בשביל להוריד אותנו. או אפילו ללחוץ עלינו לעשות, להתערב בשידורים. שום התערבות. לא הייתה כלום. כך היה היום בתקופה שאורנה בנאי אומרת משהו באיזשהו מקום, ואז מיד אתה רואה את ההתנפלות מכל הכיוונים, ואתה רואה לאיזה אלימות הדברים מביאים. לכן גם הביטוי הסאטירי היום, מטבע הדברים, הוא בטלוויזיה לא יכול להיות חריף כמו שהוא יכול להיות בתיאטרון, שבו אדם משלם כרטיס והולך לראות מה שהוא רוצה לראות, וזהו, לא מוצא חן בעיניו, שילך הביתה. טוב, אנחנו, הזמן שלנו הולך ונגמר. אני רוצה לסיים את המפגש הזה לכמה שאלות קצרות, ואז ניפרד. ממש במשפט אחד, אני רוצה להתחיל איתך, מוטי. סיפרת לנו כל מיני זיכרונות מקסימים שיש לכם. אבל אם יש רגע אחד בקריירה שאותו אתה אף פעם לא תשכח, שהוא באמת היה שם איזה משהו מיוחד, מהו הרגע שהיית בוחר? אני אגיד לך מה. הייתי עם רבין, ראש הממשלה, בוושינגטון. הייתי אז מנכ"ל רשות השידור, והייתי בפמליה שראש הממשלה לקח לוושינגטון, לחתימה על הסכם אוסלו בחצר של הבית הלבן. והאופטימיות והתקוות שהיו לנו באותו יום, זה אי אפשר בכלל לתאר. וישבנו במין ריש כזה, במין חטא כזה, ופה היה השולחן עם קלינטון, ערפאת ורבין ופרס, ומאחורי ישבו המחבלים הכי גדולים של הפתח. הכי גדולים של הפתח ישבו מאחורי, ואז כשנגמר הטקס, קלינטון הוביל את ערפאת ואת הישראלים, את רבין ופרס, בתוך הרייש, ללחוץ ידיים לכל אלה שישבו מסביב. וכשהגיעו אלינו, אז אני שומע את המחבלים הגדולים האלה שעשו פיגועים נוראיים. Thank you, Mr. Rabin. Thank you, Mr. Rabin. היה לי, עד היום יש לי צמרמורת מהדבר הזה. ואחרי שאתה רואה רגע כזה, ואתה רואה מה קרה מאז, ואתה רואה מה קרה מהתקווה הגדולה ומההסכם, זה רגע שאני לא יכול לשכוח אותו. ירון, מה, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת. מהי הפדיחה הכי גדולה שאתה לא יכול, היית שמח לשכוח, אבל אתה לא יכול, באמת, הרגע הכי מביך שהיה לך, ואתה אומר, אוי ואבוי. בטוח היו לך כמה. תבחר רק אחד. תראה, אני חושב שהכישלון הציבורי הגדול ביותר שלי היה רעיון עם ניסים סרוסי, שרודף אותי עד היום. אתם יודעים על מה הכוונה? לא? אוי, אני שמח. אז זה עובר סוף סוף. תספר לרגע. אחד מתוכניות השיח הראשונות שהיו בכלל בטלוויזיה, ואני הנחיתי, נקראה תנדו. ויום אחד, זה היה תוכנית שמבוססת על שיחה עם שלושה אנשים, בזה אחר זה, לא משותף, מציאת איזה מכנה משותף ביניהם, ואיזה קטעי פסנתר. היום לא, אי אפשר לשדר תוכנית כזאת. יום אחד עברתי עוד לא היה כביש מספר אחת, עברתי בדרך לירושלים דרך רמלה, והייתי מודעות עצומות שמפרסמות זמר ששמו ניסים סרוסי. זמר ויוצר שמו ניסים סרוסי. ואני לא ידעתי מי זה. אני כתבתי כמה פזמונים שהיו מאוד מצליחים, אליעזר בן יהודה, ציפ ציפ מעל הרציף. זאת אומרת, הייתי בתוך העולם הזה של הפזמון הפופולרי, ואת האיש הזה לא הכרתי. אז שאלתי מומחים, אמרו לי, טוב, זה הזמר המצליח ביותר, והשתמשו בביטוי שהיום נעלם, ברוך השם, ישראל השנייה. זה כבר לא משתמשים בזה, של ישראל השנייה. כוונה לישראל המזרחית, ישראל הענייה, ישראל של העלייה החדשה וכדומה. והלכתי לפגוש אותו, זה עניין אותי. אמרתי, אני באותו תחום ואני לא מכיר את האיש הזה. איך זה? זאת אומרת, המרחק הוא כל כך גדול, המרחק התרבותי בין שתי הישראל האלה הוא כל כך גדול, עד שאני אינני מכיר יוצר בולט או זמר בולט. והלכתי לראות אותו. הוא היה במשרדו ברחוב בוגלשו, פינת הירקום בתל אביב, קומת קרקע.
הדברים זכורים לי היטב. אני רואה איש קטן, עם, מסתובב על עקבים די גבוהים כדי להגביע את עצמו, עם צוות די גדול של מזכירות שמארגנות לו את ההופעות. מסתבר שזה מפעל. והוא רודה בהם, כועס עליהם, והוא מקדיש לי לא הרבה תשומת לב. וזה עניין אותי מאוד, הזמנתי אותו לאולפן לשיחה. והוא היה ממוצא תוניסאי, אני חושב, שהושפע בעיקר מהמוסיקה של סן רמו. היה פעם פסטיבל המוסיקה של סן רמו, שירים שהם בהחלט לא מזרחיים, הם סנטימנטליים, פיו ופיו, ואתם מכירים? לא חשוב, לא. והוא ניגן בלהקות רוק ברמלה ומקומות אחרים. הנטייה שלו לא הייתה בכלל של מוזיקה אוריינטלית, אבל הוא נתפס כזמר מזרחי. והיו לו גם שירים מאוד מאוד סנטימנטליים, באותו נוסח שהיום רוב הזמרים של המוסיקה הים תיכונית שרים. ואני מאוד לא אהבתי, לא את קולו, ובעיקר לא את התמלילים שלו. שונים מאוד מה שאני כתב. ואז שאלתי אותו, השמעתי שיר שלו, ואמרתי לו, תגיד לי, אתה חושב שזה טוב? אז הוא אמר, כן, מצוין, מצוין. ואמרתי לו, שאלה, תראה, אתה קטן קומה, לא יפה תואר. הקול שלך הוא בעל אופי צרוד כזה. מה עושה אותך למצליח כל כך? אז הוא אמר לי תשובה בנוסח, דווקא בשביל כך, דווקא בגלל המגבלות שלי. טוב, יצאתי באולפן, זה היה בקלטה, לא בשידור ישיר, והייתה לי הרגשה לא נוחה. שאלתי את המפיקה שלי, תגידי, זה היה בסדר? ושאלתי אותו, יופי זה היה, נכנסתי לך. למחרת הגיע גל של מכתבים למערכת, בערך 1,000. אז לא היה אינטרנט, לא. שרובם היו מנוול, חרה, שונא, מזרחיים, מתנשא, אשכנזי, מסריח, היום ונורא. אבל היו גם כ-200 מכתבים תומכים. אמרו, טוב שנתת לפרנק. על כולם היה כתוב למעלה, בסייעתא דשמיא. כולם היו חרדים אשכנזים. השונאים הכי גדולים. עכשיו, אני לא הבנתי מה עשיתי. זאת אומרת, התייחסתי אליו כמו שאני מתייחס לכל אומן. אני לא כך אוהב את המוזיקה. לא חשבתי על העובדה שמזרחתי. הוא גם לא ראה את עצמו ככזה. כי התרבות שלו הייתה בכלל צרפתית יותר מאשר זה. זהו. התחיל עניין לונדון האשכנזי, הוורוד על חיים, זה אני מוסיף עכשיו. כן. השמן, העשיר, המפותם, מול המזרחי הזה, הדפוק, שמנסה לפרוץ קדימה, והאשכנזים האלה, שלונדון מסמל אותם, לוחצים אותו, לא נותנים לו להתרומם, וכו' וכו'. זה היה עוד בתקופה שהתרבות הזה של הזה. זה, הסיפור הזה רדף אותי עד היום. זאת אומרת, אנשים שהם היום בני 40 או 50, הווה אומר שהם, ולא הייתה להם טלוויזיה בבית, והם היו בני 10 או 5, כלומר, הם לא ראו את הרעיון הזה בכלל. אבל נמשכת איזו מיתולוגיה, איזה סיפור מיתי על האופן שבו לונדון הגזען השפיל את המזרחי הדפוק, ואתה לא יכול בשום אופן לעקור את זה מהזיכרון הקולקטיבי של אנשים רבים מאוד, ומדי פעם, כשאני בוויכוח על משהו, על נושאים קרובים לזה, על תרבות, על רב-תופיות, זורקים, הרי לונדון גזען, ברור שהוא גזען. ואתה לא מסוגל להסביר את מה שהיה שם, את הרקע שזה, אז זה כנראה הפשלה הכי גדולה של חיי. מוטי. אם הייתי מבין היום, סליחה, עוד רגע, הייתי אז די טירון, ששני אנשים מתנצחים בטלוויזיה, הסיפור הוא לא מה הם אומרים. הסיפור הוא מה שהציבור חושב שהם אומרים, והסיפור הוא איך הם משליחים עליהם את הזהות שלהם, את תסכוליהם, את כעסיהם, לאופן שמה הם אומרים, אין לזה שום משמעות. מוטי, אתה יכול להיות זבוב על הקיר איפה שאתה רוצה, בעבר או בהווה. על איזה קיר אתה בוחר להיות? אני חושב, הקיר בחדר של ירון עם הבת זוגו. למה לך? אני אספר לך הכל. אוקיי, אז אני... איפה להיות זבוב על הקיר? אני הייתי רוצה להיות זבוב על הקיר עכשיו באמת, בחדר השינה של נתניהו,
כשהוא חוזר מהעבודה, ולשרה יש טענות נגדו. אוקיי, אני יכול להבין את זה. ירון, יש לי שאלה בשבילך. אתה יכול לשמש בכל תפקיד שאתה רוצה, בעבר, בהווה, בכל מקום, אין שום מגבלות. כן. איזה תפקיד אתה בוחר לעצמך בעולם? איזה ג'וב אתה עכשיו נכנס אליו בלי לחשוב פעם? נהג מרוצים. נהג מרוצים. אוקיי, לא יכולתי לבקש תשובה יותר קצרה או ברורה מזו. והנה השאלה האחרונה שלי. למה אתה לא שואל אותי? מוטי. מי שמחליף את הגלגל ירון. מה אני רוצה? מה אתה רוצה? לשחק עם מסי. לשחק עם מסי. זה כל מה שאני רוצה בחיים. הדבר היחיד שאני עוד רוצה בחיים, שתהיה לי אפשרות כמה מסירות עם מסי, זה הכל. ולהעביר אותו. ברור. שאלה אחרונה לשניכם, במשפט אחד. האנשים האלה שנמצאים כאן, הם באמת בתחילת הקריירה שלהם, חלקם עוד לא התחילו, חלקם יתחילו ממש עוד מעט. אם הייתם צריכים לתת להם עצה אחת, במשפט אחד, מה הייתה העצה שהייתם נותנים להם? אני אגיד לכם דבר אחד. נכנסתם לזה. סבלנות, לא להתייאש. זה הכל. סבלנות, לא להתייאש בקשיים. יהיו קשיים גדולים. מי שיתאמץ ומי שיתעקש ומי שיהיה לו חמצן לרוץ מרחק ארוך, יגיע. ירון? אני לא רוצה לעשות, להסתתף במשחק הזה. אני לא יודע לתת עצות לאנשים. בסדר גמור, גם זו תשובה. אני רוצה לסיים את המפגש הזה עם שיר. ביקשנו מירון לבחור שיר, שבכל פעם שיש לו היום קצת מעצבן וקצת מבאס, הוא שומע את השיר הזה ומתחיל לרקוד. אני רוצה להודות לשניכם שבאתם לכאן. זה היה תענוג אדיר. תודה לכם. ובואו נשמע את השיר. בואו נשמע.